זוז. שלום. בזמן לא התראינו. אני פה קורא איזה מאמר של איזה פושטק שכתב אותו. תבינו, מה זאת ישראלי? כותב גאווה. אבל לא בגאווה כזאת. יש לנו מארון חלילה. גאווה זה כבוד. ללכת עם חזה נפוח, לעמוד על שלך, אבל כבוד שלא יחב, חלילה. קיצור, רגישות לאחר. ומה רגישות? איך שאני תופר את התיק בכזו רגישות למניאק. מכיר את מניאק? אז להיות במשטרה, כי אז... בוא נעזוב את זה. גזעני. לא תסכלי איזה גזעני. למרות שאתה חצי תמני, חצי אשכנזי, להיות גזעני. אחרי הכל, נולדת כבר כאור, כדי שמישהו יסחף את המזוודות בבית. ההבנה אולי. כשמדלת סגורה, ניכנס מהחלון, אבל חלילה לא לצאת מהארון. אז אולי פשוט כדאי שנזיז את הווילון. בכל מקרה. אולי האוכל? אוכל ישראלי? למרות שהקוסקוס זה ממרוקו, המק התימני הוא מתימן, והקוב במעיראק, עדיין קוראים לזה אוכל ישראלי. איך תבין? להיות ישראלי זה לחשוב שכולם מסתכלים עליך. כולם אכפת מה אתה עושה. למרות שאף אחד, אבל אף אחד לא רואה אותך ממטר. זה עולם זה. וכמובן, כולנו היינו ראשי ממשלה, אלוף פיקוד, מאמנים בכדורגל, אנחנו יודעים הכל. ואיך תבין? מה זה להיות ישראלי? לא יודע. צריך לערער על הקיים. לא? כן. שואל אצלי. בכל מקרה. מה אני אגיד לכם? להיות ישראלי? זה להיות בן אדם. חם, אוהב, עוקצני. כמו כל אדם אחר בעולם, יש דבר מיוחד. רק תאהב את מי שאתה, לא חשוב מי אתה. ערב טוב ושלום.